בשעות הערב, מאולפני כאן בירושלים. חדשות הערב. בגץ נתניהו. שום מבצר לא נופל. הטעון שאיננו במקומו. בשידור חי, הרכב מורחב, דן בעתירות נגד הטלת הרכבת הממשלה על נתניהו, הנאשם בפלילים. מחר, הדיון בסעיפי ההסכם הקואליציוני. אין מניעה שחבר הכנסת נתניהו ירכיב את הממשלה ה-35 של מדינת ישראל. מיד, המתקפה של נתניהו על בגץ, שעות לפני הדיון. ישראל יוצאת מהסגר. האוצר דורש להשלים את פתיחת המשק עד סוף החודש. משרד הבריאות מתנגד. הממשלה צפויה להכריע מחר. עם פתיחת הכלכלה נראה עלייה מסוימת, אבל לא כזו שמאיימת למוטט את מערכת הבריאות של ישראל. החזרה ללימודים. אסור היה למורים לחבק אותנו. נוכחות דלילה בכיתות, כמה מהרשויות המקומיות סרבו לפתוח את בתי הספר. מיד ראיון עם שר החינוך. מפגש עם סבים וסבתות. משרד הבריאות יבטל את ההמלצה לאיסור גורף ויאפשר מפגשים בהגבלות מסוימות. מיד הפרטים. המרוץ לצימר. זה פקל קורונה, כאן יש שני מסכות, שני זוגות כפפות ואת האלכוג'ל. כתבנו בחדרי האירוח בצפון לקראת פתיחתם המחודשת. אנחנו מנסים לדלות ממה שמגיע למדיה את ההנחיות הרצויות ולהכין את עצמנו. וגם קטי משיבה אש. שעשינו טעות בזה ששמרנו את זה ולא שיתפנו את איגוד השייט. הגולשת הבחירה של ישראל שעוררה שערה בעקבות הרומן עם מאמן הנבחרת המבוגר ממנה ב-17 שנה, מדברת על הכל. אנחנו, אתה יודע, משלמים את מחיר האהבה. חדשות הערב עם מיכל רבינוביץ'. שלום רב לכם, ערב טוב. ישראל בדרך לשלב חדש בהקלות על חיי היומיום. הממשלה צפויה לאמץ מחר את המלצות משרד הבריאות שיאפשרו חזרה כמעט מלאה לשגרה. מגבלת 100 מטרים תבוטל לגמרי. מפגשים חברתיים עד 10 אנשים יתאפשרו מהשבוע הבא כל עוד יערכו בחוץ ותהיה הקפדה על שמירת מרחק. ההמלצה שלא להיפגש עם סבים וסבתות תבוטל. אפשר יהיה לערוך מפגשים כאלה בשמירת מרחק. צימרים, פארקים ושמורות הטבע ייפתחו תוך כדי ההגבלות. הממשלה תיאלץ להכריע במחלוקת בין משרדי האוצר והבריאות בעניין פתיחת הקניונים והמסעדות. גם הערב אנחנו עם כתבינו ופרשנינו בעניין הזה, גם על הדרמה בבגץ, אבל קודם אנחנו רוצים לפתוח בעדכונים שלך. ליאל קייזר, כתבתנו לענייני כלכלה, ליאל, על הפערים בין האוצר לבריאות שעדיין גדולים. נכון מיכל, הממשלה אמורה להתכנס מחר לגבש סוף סוף תוכנית ארוכת טווח להקלות במשק, ליציאה מההסגר, והפערים והמחלוקות בין משרד האוצר למשרד הבריאות משמעותיים מאוד גם הערב. קודם כל, עיקרי המחלוקת במשרד האוצר רוצים לראות את הקניונים, את הצימרים, את שמורות הטבע, נפתחים כבר ביום שלישי לפעילות מלאה, בעוד שבמשרד הבריאות מוכנים לכל המוקדם לראות את הקניונים נפתחים בעוד שבועיים. במשרד האוצר מציעים לממשלה לפתוח את מסגרות החינוך לגיל הרך עד גיל 6 בשבוע הבא, ביום ראשון הבא. במשרד הבריאות לא מוכנים בשלב הזה עדיין להתחייב על תאריך לעניין הזה. מעבר לכך, במשרד האוצר כבר רואים באופק פתיחת המסעדות, אומרים הן יוכלו להיפתח בסוף החודש ב-31 במאי. במשרד הבריאות מוכנים לכל המוקדם לראות אותן נפתחות באמצע יוני. ומעבר לזה מיכל, המחלוקת היא לא רק על תוכן ההחלטות אלא גם על הדרך שבה הן מתקבלות. במשרד האוצר דורשים שההחלטות יתקבלו על בסיס נתונים ידועים וגלויים, ומעבר לכך שהן יתקבלו כמה שיותר מהר כדי לספק לציבור ודאות שיש לה משמעות כלכלית. על הרקע הזה מותחים שם ביקורת על ההחלטה לדחות את ישיבת הממשלה שהייתה אמורה להיות היום למחר. אומרים, בקצב הזה ההחלטה על הקניונים תתקבל בדקה ה-90, כמו שראינו עם מערכת החינוך ועם החנויות. תודה ליאל. שאול, אנחנו איתך עם עוד פרטים על הקרב המתמשך הזה בין האוצר לבריאות. על מה באמת הוויכוח? זה קרב על ניהול משבר הקורונה?
זה קרב על שליטה ועל כוח, זה פחות קרב על תאריכים, בתאריכים יש פחות או יותר הסכמה לגבי רוב הדברים, זה קרב על שליטה ועל כוח. במשרד האוצר היו רוצים לקחת אליהם בחזרה כמה שיותר כוח ושליטה על ניהול האירוע הזה, כפי שהם רגילים בכל יתר תחומי החיים בימי שגרה, ובמשרד הבריאות בעצם מסרבים לשחרר. משרד האוצר היום, במסמך שבעצם הוא מציג לממשלה, הוא עוקץ כמה וכמה פעמים את משרד הבריאות, הוא אומר שכל המודלים בעצם של משרד הבריאות אינם מתוקפים על ידי, ואינם מאותגרים על ידי גורמים חיצוניים, ובעצם משרד הבריאות מהווה איזשהו מונופול על המידע הזה, ולא מוכן לשחרר בשום פנים ואופן, ולכן הוא רוצה את כל המידע הזה שקוף. הוא קורא למגבלות של משרד הבריאות שמרניות מדי, ועל כך שלא נעשה דיון רציני במשמעות הכלכלית שלהן. מנגד, במשרד הבריאות אומרים שבמשרד האוצר פשוט לא מבינים שבשלב הזה אנחנו, כולנו, לא מבינים איך הנגיף הזה מתנהג, ולכן הרעיון, כאילו אם נקים מאגר מידע אחד, נוכל בעצם למצוא את הפתרון, הוא רעיון הבל, ולא כך הנגיף הזה מתנהג. וגם מעוטטים במשרד הבריאות שגם אם היינו בונים איזשהו מאגר מידע כזה וקובעים איזשהו מדד, ייתכן מאוד שביום אחד או שניים או שלושה, אם מספר החולים יקפוץ בבת אחת, לא יהיה מנוס מחזרה אחורנית. בקיצור, בשורה התחתונה, קרב על שליטה ועל כוח, ובסופו של דבר, מי שיכריע בכל הסיפור הזה כרגיל, היא לא הממשלה, אלא ראש הממשלה. שאול, תודה. הנחיות החזרה לשגרה לאוכלוסיות בסיכון ולאוכלוסיות של המבוגרים התפרסמו ביממה הקרובה, ועד כתידו ראש תחום הבריאות שלנו חושפת כאן הערב כי ההנחיות יהיו מבוססות על שלוש דרגות סיכון ועל ניהול סיכונים אישי. נכון, מיכל, במסגרת החזרה לשגרה צריך לתת הנחיות גם לאוכלוסיות בסיכון וגם למבוגרים ולקשישים, איך לצאת, מתי לצאת, מי בסיכון, וזה יהיה מבוסס, הפורמט הזה שאותו יפרסם משרד הבריאות ביממה הקרובה, ואנחנו מפרסמים כאן את הבסיס שלו, זה יהיה מבוסס על שילוב בין גיל וגורמי סיכון, ויהיה מבוסס על שלוש דרגות סיכון, רגילה, נמוכה, גבוהה ומירבית. האוכלוסייה בסיכון מירבי זו אוכלוסייה מעל גיל 70 עם שני גורמי סיכון ומעלה. אוכלוסייה שהיא בין גיל 50 ל-69 עם ארבעה גורמי סיכון. ולכל אלה מומלץ להשתדל לא לצאת מהבית ולהישאר בבידוד מקסימלי. אוכלוסיות בסיכון גבוה הם מי שהם מעל גיל 70 ללא גורמי סיכון, ולהם זה נתון לשיקול דעתם אם לצאת או לא לצאת על פי ניהול סיכון, סיכון אישי. עד גיל 50 זה כמובן ללא גורמי סיכון ויכולים לצאת, גורמי סיכון הם בסיכון מאוד נמוך. ואנחנו רק נאמר שהמודל הזה מבוסס על מודל שפיתח פרופסור רן בליצר עבור שירותי בריאות כללית, ובמשרד הבריאות אימצו את זה הרבה יותר פשוט בשיטת הניקוד. כאמור, ביממה הקרובה זה כבר יפורסם. קטי, תודה רבה. תודה. והאם אנחנו לקראת ביטול המלוניות בגלל העלות הכספית הגבוהה? הממשלה בוחנת לבטל את מלונות הבידוד. גילי כהן, כתבתנו המדינית, את מפרסמת הערב על ההצעות שנבחנות במקום המלונות כחלופה. נכון, מיכל, זה אולי הפך להיות אחד מהסמלים הכי מרכזיים של תקופת הקורונה, אותן מלוניות בידוד שהקים משרד הביטחון עבור השבים מחול ולא רק, אבל הממשלה בוחנת כעת חלופות לאפשרות הזו. יש שתי אפשרויות מרכזיות שנמצאות כעת על הפרק. הראשונה היא אפליקציה, במקום לשלוח את האנשים לבידוד באותן מלוניות, אנשים יצטרכו להיות חלק מאפליקציה שתנהל למעשה מעקב אחר איפה שהם נמצאים. זה כמובן מעלה כלל סוגיות משפטיות, אבל כבר נדמה שאין אפליקציה כזו שלא מעוררת שאלות כאלה. יש עוד אופציה שנבחנת כעת, היא שכל מי ששב מחול יידרש להיות בבידוד תקופה מסוימת, במהלכה יעבור בדיקה לגילוי קורונה. אם ימצא חיובי, יישלח לטיפול רפואי. אם ימצא שלילי, יידרש גם כן לשהות בביתו. וזאת בעצם כדי למנוע את המשך ההסתמכות על אותן מלוניות, על אותן רבה מאוד במשרד הביטחון דוחפים לבטל אותן, מכיוון שלפי מה שהשר נפתלי בנט אמר היום, על אותן מתקרבת לכרבע מיליארד שקלים בחודש אחד. צריך לומר שמלבד זאת, כבר בימים הקרובים, התקנות שלמעשה מאפשרות את המשך קיומן של אותן מלוניות אמורות להסתיים תוקפן. האם הממשלה תבקש להאריך אותן לזמן קצר או תמצא חלופה אחרת? זה תלוי אם ימצא באמת פתרון לסוגיה הזו. גילי, תודה רבה. כותרות אחרות היום, הקרב בין שר המשפטים ליועץ המשפטי לממשלה נמשך, ולפני זמן קצר, תמר אלמוג פרשניתנו, את מצטרפת בנושא הזה, השר אוחנה טוען שמנדלבליט לא יכול להיות ממלא מקום פרקליט המדינה, הוא גם מציע מי כן יכול להיות.
כן, הקרב הזה אפילו אפשר לומר עולה מדרגה. נכון שכהונת ממלא מקום פרקליט המדינה דן אלדד הסתיימה, ואחרי זה היועץ המשפטי לממשלה הודיע שבעצם בינתיים הוא ממלא את התפקיד. הרי היועץ המשפטי לממשלה בהגדרה הוא הממונה על פרקליט המדינה או על ממלא המקום, ולכן אין בעיה שבינתיים הוא יהיה בתפקיד הזה. לא כך לדעת השר אוחנה, שמודיע לפני זמן קצר שלא רק שהוא חושב שלמנדלבית אין סמכות, אלא שהוא מודיע שהוא מכפיף את הפרקליטות, את כל היחידות של משרד המשפטים, לממלאת מקום מנכלית משרד המשפטים, סיגל יעקבי, שהוא מינה אותה לממלאת המקום בינתיים. אז הוא אומר, אני מכפיף את הפרקליטות אליה. כמובן שאנחנו צפויים לראות תגובה של היועץ המשפטי לעניין הזה, לא נראה שזה יעבור בשקט. תודה רבה, תמר. תודה. עכשיו אנחנו נהיה עם התבטאות של ראש הממשלה נתניהו נגד בג"ץ. מיכאל שמש, זה קורה בשיחה סגורה אתמול, ממש כמה שעות ערב הדיון בבג"ץ, ואתה מביא את הציטוטים מתוך השיחה. נכון, מיכל. סמוך לשעה אחת בלילה נתניהו משוחח עם כמה בכירים בליכוד, כמה מהשרים, בשיחה שבה הוא מתדרך אותם איך להגיב לשאלות כאלו ואחרות שיעלו, והוא מתייחס לדיון בבג"ץ, כפי שאמרת, ואומר לרשות השופטת, אין איזונים מובלמים. מדינת ישראל היא המדינה היחידה בעולם המערבי שבה בג"ץ יכול להחליט כל החלטה ואף אחד לא יכול לאזן אותו. תסכול גדול מאוד שמביע ראש הממשלה כאמור שעות לפני הדיון הזה בבג"ץ. צריך להדגיש גם הערב, בנימין נתניהו מעדיף לא להתבטא באופן פומבי תחת שמו, לא לתקוף את בג"ץ, אבל הוא עושה את זה מאחורי הקלעים. גם אתמול בערב, כפי שגם דיווחנו גם בשבוע שעבר, סיפור נוסף שעלה שם בשיחה, עסקו גם בעניינים הפוליטיים, אבל גם בענייני הקורונה, וחברי כנסת ושרים שאלו שאלות בנושא הקורונה, בנימין נתניהו, שמסיבות כאלו ואחרות, העדיף לא להשיב בעצמו לשאלות האלה, בחר להעלות את מנכ"ל משרד החינוך לשיחה הזאת, שהיא בעיקרה הייתה שיחה פוליטית. מנכ"ל משרד החינוך השיב לשאלות, ובאיזשהו שלב אמר בנימין נתניהו, כשעלו נושאים פוליטיים, בנימין נתניהו אמר למנכ"ל, תאטום את אוזנך. תודה רבה, מיכאל. אז נחזור לענייני החינוך. פחות מחצי מהתלמידים שהיו אמורים לפי המתווה לחזור ללימודים לא הגיעו הבוקר לבתי הספר, אחרי שכמה רשויות מקומיות לא פתחו את בתי הספר והורים רבים בחרו להשאיר את הילדים בבית. אוריה אלקיים ולירן חוג'אינוף על החזרה ללימודים בצל קורונה. אחרי חודש וחצי בבית, גם התאומות נועם ויובל מירושלים, תלמידות כיתה ג', חזרו היום לבית הספר. היום היה שונה שלא היו כל היום הילדים בכיתה, חלק היו בכיתה אחרת. חלק מהילדים לא הגיעו שהיו אמורים להיות בקבוצה שלנו, וזה היה מוזר. לא רק הפרדת הכיתות והעובדה שילדים רבים לא הגיעו היום היו מוזרות בעיניהן, בלימודים בצל נגיף קורונה. אסור היה למורים לחבק אותנו. בגלל שאסור לקחת סיכונים לבק. אבל מבחינת אימן אופרה לא הייתה התלבטות כלל. זה היה לי ברור שהן חוזרות, כי אני חושבת שלילדים זה מאוד חשוב, כבר זה מאוד מאוד קשה להם להיות בבית. על פי נתוני משרד החינוך, מבין בתי הספר שנפתחו היום ברחבי הארץ, לא הגיעו כ-40% מכלל התלמידים. וזאת מכיוון שלא מעט הורים החליטו כי ילדיהם יישארו גם היום בבית. אני לא רואה איך הילדים שלי כרגע במצב הזה, אני לא יודעת איך הם יחזרו. מעדיפה שהם יישארו בריאים ושלימים עוד שבוע, שבועיים. וגם יקיר חורי החליט לא לקחת סיכונים, למרות שזה דורש גם ממנו להישאר בבית. ואם אני אשלח אותם עכשיו לבית ספר, לא יודע אם איזה ילד או המנקה או המורות ידבק, ידביק לי את הילדים. אז אוקיי, אז אני אחזור לעבודה. נכון שרוצים שהמשק יחזור ונכון שהכל, אבל אני חושב עדיין שהבריאות של הילדים שלי הרבה יותר חשוב. ויש משפחות שגם לא רצו, הבחירה לא הייתה נתונה בידיהן, משום שלא כל בתי הספר נפתחו הבוקר. אז אמרנו כל מיני דוגמאות של רגשות, נכון? יותר מ-30 רשויות, בראשן תל אביב ורמת גן, הודיעו בסוף השבוע כי בתי הספר בתחומן לא ייפתחו היום, בשל ההנחיות המאורפלות וחוסר הזמן להיערך. אי אפשר לפתוח מערכת חינוך לאומית בכיתות א' עד ג' מהחלטות שנולדות ערב כניסת השבת, בבהילות, עם הוראות סותרות ומבולבלות. במגזר החרדי לא פתחו היום את בתי הספר בשל הנחיות הרבנים, ובמגזר הערבי הודיעו כי בשל צום רמדאן והעלייה בנתוני התחלואה במגזר, בתי הספר יישארו סגורים. עד יום שלישי אמורות כל הרשויות, לפי הוראת משרד החינוך, לסיים את ההיערכות לחזרה ללימודים
ולפתוח את בתי הספר בשגרת הקורונה החדשה. צריך עוד כמה ימים, סבלנות, החיפזון פה הוא לא מן השטן, אבל הוא משרת את הקורונה. ומי שעוד חזרו לבתי הספר היום הם תלמידי החינוך המיוחד וגם תלמידי כיתות י' א' וי' ב' שהתחילו מרתון לימודים לקראת מודל הבגרויות החדש, גם הוא בצל הקורונה. אנחנו מרוצים, אנחנו שמחים, ואפילו אנחנו מתפלים למה לא החזירו גם את כיתות י' או כיתות י' ג' וי' ד', כי כולם הם פחות או יותר בגילאים האלה, ולמעשה המורים כבר נמצאים בבית הספר, אז יכולים ללמד גם אותם. ואחרי חודש וחצי בבית, החופשה הבאה כבר מעבר לפינה. ל"ג בעומר, בשבוע הבא. עכשיו אנחנו אומרים שלום לשר החינוך רפי פרץ. שלום, ערב טוב. ערב טוב, מיכל. ערב טוב לצופים. אז לפי נתונים רשמיים שאתם מוציאים היום, 60% נכחו היום בבתי הספר שנפתחו, מרבית התיכונים לא נפתחו, קיבלו את המתווה רק הבוקר. אתה מרוצה מהנתון הזה, או שאתה אומר לעצמך, יש בתוכנית הזאת חורים, ביותר מדי הורים לא סמכו על ההחלטה שלי והעדיפו להישאר בבית? טוב, אנחנו פתחנו באמת בהתרגשות את היום הזה. זה חזרה לשגרה איטית מאוד מבוקרת, מאוד מדורגת, ועל פי כל כללי הבריאות, והדבר האחרון זה גם וולונטרי. אני רוצה להדגיש את הדברים האלה, זה חשוב לי מאוד. אנחנו לא אמרנו לאף הורה לשלוח את הילדים שלו חובה, אתה רוצה היום, אתה רוצה מחר, אתה רוצה ביום שלישי, זה בסדר. הרשויות, לא חייבנו אותם, אמרנו לרשויות שמי שיכולה היום טוב, מי שמחר, מחרתיים, היום היו 80%, אני אומר לכם שמחר יהיה בין 85 ל-90, ומחרתיים אנחנו נגיע ל-97%. השר פרץ, אתה כן. מדבר על כן, נתונים של 80%, אני מחזיקה בידיים שלי את הנתונים שאנחנו מקבלים. קודם כל, נתונים רשמיים שלכם מדברים על 60%, אבל כיתות א' עד ג', זה הפילוח לא, פחות או יותר? לא, 80% של הרשויות. 80% של גמור, הרשויות. בסדר גמור, אבל מבחינת פילוח הנתונים... ו-60% של התלמידים. 60% כללי, אבל כיתות א' עד ג' ראינו שהם פחות מ-50%, תלמידי החינוך המיוחד 31%, כיתות י' א' י' ב' 26%, אמרנו התיכונים לא נפתחו, ונדמה שהניסיון לצייר פתיחה חגיגית משהו לא כל כך מתכתב עם המציאות בשטח, והזכרת את העניין הוולונטרי, ואולי פה בדיוק נמצאת הבעיה. אתם אמרתם, זה נתון לשיקולכם, נתון לפרשנות שלכם, ואנשים, זה משדר לאנשים מסר מאוד בעייתי, הצבע האפור הזה הוא לא שחור ולא לבן. אנשים מבינים שצריך לחשוש שאולי הפתיחה הזאת היא לא מספיק אחראית. תראי, אנחנו בהחלט מסבירים במקביל גם את כל השיטה. אנחנו לקחנו את הבדיקות של השבועיים האחרונים, וההחלטה נבעה באמת מתוך שיקול דעת מאוד רציני. יש לנו מכון גרטנר, ראינו שאנחנו יורדים לרמה מאוד נמוכה של תחלואה, והחלטנו לפתוח את המשק וללכת על גילאים, על הגילאים הצעירים כגילאים שאיתם אנחנו פותחים. את הגנים החלטנו לדחות בעוד שבוע, אבל כיתות א' ג' בחלוקה שלהם, ואני אומר את זה לכולם, להורים, תדעו לכם שהכל הכל עובד על פי הנחיות מאוד מאוד ברורות. אבל הכל קורה ברגע האחרון. מורים, בדקנו. אין מה לעשות, תראי, אני ביום שני שעבר החלטנו בהחלטת ממשלה שאנחנו הולכים על המהלך, וכבר אז הוצאנו הוראות. בתי הספר מתכוננים, צריך לקנות, צריך לדאוג שהכל יהיה. ביום שישי יצאה הנחיה עוד יותר ברורה, למשל על הרחבה של י' א' י' ב', לא רק לאוכלוסיות בסיכון, אלא לכל י' א' י' ב', פירושו של דבר שצריך להתרגן מאז להיום הרבה. הרבה רשויות התכוננו והכינו את עצמם. זה למרות שידעתם שהיום הזה, היה ברור שהיום הזה יגיע, והייתם צריכים במהלך החודשיים האחרונים להיערך בצורה מיטבית, ולא נערכתם, וזה בסדר גם להודות בזה שלא נערכתם, ולדבר על זה בכנות, ולהגיד, יש כאן ריצה מ-0 ל-100, ולכן החלטנו גם לא לעשות את זה תחת צו, וזה נתון כרגע לשיקול דעתו של כל אחד. אני פשוט חושב, שזה לא עניין של חוסר מוכנות, וכל העולם זה ככה, וולונטריות,
אנחנו בודקים בהרבה מאוד מדינות בעולם, באוסטריה, בהולנד, בדנמרק. אנחנו עושים את הדברים באמת בצורה כזאת שההורים ירגישו טוב ובנחת. אתה מדבר על כך, כן, שאתם התגלחתם קצת אולי על מקומות אחרים בעולם, אבל בכל זאת לא הצלחתם לשכנע את ההורים בכל רחבי הארץ, והנתונים מדברים בעד עצמם. יש לפחות 40-50% של ההורים שלא הצלחתם לשכנע וחושבים שזה מסוכן, ולא הגיעו היום עם הילדים לבתי הספר. אז אני, מכיוון שאני לומד את הנושא הזה במשך היום, אמרתי לך, נפגשתי עם מנהלות ונפגשתי עם מנהלי מחוזות ואמרתי להם, אני רוצה לדעת את התמונה של היום שהיא דומה למה שאמרת, ואני רוצה לדעת ממה שאתם קולטים מהשטח את התמונה של מחר. התמונה של מחר הולכת להיות הרבה יותר גבוהה, ואני אומר לך שביום שלישי אנחנו נגיע לאזור 95%, ומבחינתי זה אומר שהצלחנו במהלך. ובואי... מה שנקרא, read my lips, נראה אם אני טעיתי. בוא נתמקד ברשותך בחינוך המיוחד. אתה אמרת עכשיו שהחזרתם את מסגרות החינוך המיוחד ללימודים מלאים. בפועל זה לא ממש קורה, וגם אין הסעות. כלומר, מה אמורים לעשות הורים שגרים באזור המרכז? אגב, זה סיפור שהגיע אלינו היום. יש להם ילדה עיוורת שצריכה להגיע לירושלים, אין להם הסעה, וגם אין להם שום מענה. נכון. אני מודה שנושא ההסעות, תראי, אנחנו ככה, בחינוך המיוחד, התחלנו עם קבוצות קטנות מאוד של שלושה ילדים עם שני אנשי צוות, וביום שישי, בהחלטת הממשלה, החלטנו להרחיב את זה לכל החינוך המיוחד. פירושו של דבר שאנחנו צריכים למעלה מפי שתיים יותר הסעות. אנחנו מצליחים לארגן לזה תקציב, אבל אנחנו עוד לא מצליחים לארגן לזה אפילו רכבים. אנחנו מקווים שביום-יומיים הקרובים אנחנו נצליח לתת מענה, לא לכל ההסעות, אבל לחלק ניכר. בשבועיים האחרונים הגיעו אלינו 60,000 ילדים. 60,000 ילדים ברמת סיכון יחסית גבוהה, רגישות גבוהה, מפגש מאוד קרוב עם אנשי הצוות, ואחרי שבועיים אני יכול לומר לך בוודאות, אפס חולים. יש לזה הרבה מאוד אינדיקציה לגבי היכולת שלנו להתמודד עם הגילאים הצעירים, וגם לעניין גני הילדים. אז גני הילדים ייפתחו בשבוע הבא? גני הילדים, בעזרת השם, אנחנו צריכים במהלך היום-יומיים הקרובים לקבל עוד אינדיקציות. עד עכשיו האינדיקציות טובות ומאפשרות לנו לפתוח את גני הילדים בשבוע הבא. אנחנו נקבל עוד אינדיקציות מחר ומחרתיים. הכרעה סופית מתי? כי זה שוב מכניס את כל ההורים לחוסר ודאות וגם את הילדים שמחכים. אני מעריך שב... צודקת ב-100%. אני מעריך שביום שלישי אנחנו נדע את התשובה ונלך כבר ליום ראשון, שהכוונה היא מלידה ועד שש, את כל היחידה ההוליסטית הזאת, ובעצם זה יהיה מלידה ועד גיל 9-10 כגילאים, שכל ההורים יוכלו לצאת למשק. שר החינוך רפי פרץ, תודה רבה לך שדיברת איתנו. תודה רבה, מיכל. אוריאל קיים, אנחנו באים אליך, שר חינוך פרץ אומר לנו שהוא עדיין לומד את הנושא, אבל צריך לפתור באופן מיידי את עניין המורים בסיכון שנאלצים להגיע היום לפתיחת הלימודים. כן, מיכל, לא מעט מורים, עובדי הוראה בקבוצת סיכון או שבני משפחתם מקבוצת סיכון, הגיעו היום לבתי הספר, וזאת למה? משום שהם לא הצליחו להשיג אישורי מחלה. הנחיות ממשרד החינוך עדיין אין הנחיות מפורטות, על אף שהם אמרו שיגיעו הנחיות עד היום בבוקר, לא קרה. ואתמול, בהיעדר הנחיות הללו, ארגוני המורים הנחו את עובדי ההוראה שבקבוצת סיכון, או שבני משפחתם בקבוצת סיכון, אל תגיעו לעבודה ותציגו אישורי מחלה, ותהיו בעצם על חשבון ימי המחלה שלכם. והיום אנחנו מפרסמים שמשרד הבריאות תוקף את ארגוני המורים על ההנחיה הזאת, ואומר, הצהרות ארגון והסתדרות המורים לפיהם יש לקבל אישורי מחלה לא מקובלות על משרד הבריאות. אין מקום ליצירת עומס מיותר על מערכת הבריאות, שבימים אלו חוזרות לטפל בחולים שלא קיבלו מענה בכל התקופה האחרונה. אז אם היה בלבול, אז עכשיו הבלבול פי 10, כי עובדי הוראה לא יכולים, לא יודעים מה לעשות. מצד אחד צריכים להישאר בבית, מצד שני אין להם אישורי מחלה, אז מה הם עושים? תודה רבה, אוריה. נשאר עם סימן השאלה הזה כרגע.
דיון היסטורי בשידור חי היום בבג"ץ. 11 שופטי בית המשפט העליון בראשות הנשיאה חיות עוטים מסכות. דנו היום בשאלה אם יכול לכהן בישראל ראש ממשלה הנאשם בפלילים. צח שפיצן על הדיון שיכריע אם נלך לבחירות נוספות בפעם הרביעית בתוך שנה. בית המשפט. בית המשפט העליון דן היום בהרכב מורחב בעתירות הנוגעות לכשירותו של ראש הממשלה להרכיב ממשלה כשתלוי מולו כתב אישום. מונחות בפנינו 8 עתירות שמעלות לדיון סוגיות משפטיות עקרוניות. סוגיה אחת נוגעת להטלת תפקיד הרכבת הממשלה על חבר כנסת שנאשם בעבירות על טוהר המידות. בתחילת הדיון עמדה נשיאת בית המשפט העליון על המאפיינים המיוחדים של הדיון היום. נוכח הסוגיות העקרוניות שעומדות לדיון, אנו מקיימים את הדיון בהרכב מורחב של 11 שופטים, והדיון היום משודר בשידור ישיר באמצעות לשכת העיתונות הממשלתית. עמדתו של היועץ המשפטי לממשלה הוצגה ראשונה. אין מניעה שחבר הכנסת נתניהו ירכיב את הממשלה ה-35 של מדינת ישראל, למרות שהדבר מעורר קשיים משפטיים, ציבוריים. נציג היועץ נדרש גם לעמדה ולפי ראש הממשלה יוכל להתערב במינויים במערכת אכיפת החוק. העמדה שכתב בתגובתו ראש הממשלה לפיה אין שום ניגון עניינים מבחינתו להתעסק בעניינים שקשורים למינויים במערכת אכיפת החוק או למערכת אכיפת חוק אינה מקובלת על היועץ המשפטי לממשלה. פרקליטו של נתניהו הודיע בתגובה שנתניהו לא יתערב במינויים. הפרקליט גם התייחס לבעייתיות של הדיון בבגץ אל מול הכרעת הבוחר. אין שום מקום לנתק את הקשר בין בוחר לנבחריו כשמתייחסים לראש הממשלה בנימין נתניהו, שמספר הבוחרים הגדול ביותר מקום המדינה הכניס את הפתק הזה לקלפי. כיצד מהינים העותרים לבוא בפני בית משפט נכבד זה ולומר לו שההרכב הזה יכול להחליף את הבוחרים? במהלך הדיון התפתח ויכוח בין עורך דינו של נתניהו לנשיאת בית המשפט. יש מחלוקת האם מלוא כל הארץ משפט, שזו הגישה של השופט הרן. לא, באמת. אז אני חושב לא רלוונטי כל כך שאני אומר מה אני חושב. בית המשפט הנכבד קבע שמלוא כל הארץ משפט, אז אומרים שהכל משפט. בית המשפט לא קבע מעולם. אמר אבל אמירה כזאת. מעולם לא. אמר, אבל לא אמר, הוא אמר. מעולם לא, עורך דין רבי. חבל על הטיעון הפופוליסטי הזה. מנגד, נציגי העותרים הזהירו את בית המשפט מהמשך שלטונו של נתניהו. אנחנו נופלים לתוך בור שחור של אובדן שלטון חוק. אנחנו כבר חיים חודשים רבים בתוך טלטלה מאוד מאוד גדולה לשלטון החוק. והדברים ילכו ויחריפו, ואני אומרת את זה במפורש, משום שאם בראש ממשלת מעבר מדובר, כאשר הוא נאשם בעבירות של קלון, אם יאפשר להעמיד אותו בראש רשות מבצעת, אז מה שאנחנו רואים עכשיו זה הפרומו. נשיאת בית המשפט לא התרגשה. אזרחי ואזרחיות החברה הדמוקרטית בישראל שמים את כל יהבם ואת מבצרם האחרון ביום גורלי זה בידי כבודכם. אין עוד מציל לכולנו שנשחק בין אבני הרחיים. באמת, בכל הכבוד, הטיעון הזה הוא לא במקום. טוב. כי זה שנקבל או לא נקבל את העמדה שלכם, שום מבצר לא נופל. זו תחושת האנשים שאני מייצג. זה נשמע באמת. זו תחושה, גברתי. דבר אחרון. זה טיעון שאיננו במקומו. כבוד השופט חשי. דיברנו קודם על פופוליזם, זה פופוליזם באותה מידה. מחר ימשיך בית המשפט העליון לדון בשאר סעיפי ההסכם הקואליציוני בין הליכוד לכחול לבן, ואחר כך יצטרכו השופטים להיכנס לשדה המוקשים ולהכריע בשאלות הסבוכות. תמר אלמוג, פרשניתנו לענייני משפט, את מצטרפת. מדברי השופטים, תמר, היום אפשר אולי כבר להעריך לאיזה כיוון הרוח נושבת בעניין העתירה היום, אבל אנחנו כבר עם הפנים לדיון מחר על ההסכם הקואליציוני. נכון, אז במשפט אחד מדברי השופטים היום נראה, אפשר להעריך שדעת הרוב תהיה שאי אפשר להתערב בסוגיית קבלת המנדט, הטלת המנדט על נתניהו. כמובן זאת רק הערכה, אבל זאת בהחלט הרוח של השופטים מכמה סיבות שהתייחסנו אליהן קודם. אבל מה שכן, גם מדברי השופטים היום, ומהשאלות שהם מעלים, אפשר להעריך שלעניין ההסכם הקואליציוני יש לא מעט סעיפים בעייתיים. אני יכולה להזכיר סעיף אחד שכבר שמענו עליו היום מהמשנה לנשיאת העליון חנן מלצר, והוא החוק הנורווגי המדלג. הוא נעזר בעצם בטיעון
של נציגו של ראש הממשלה ואומר, הטיעון הזה שאתה מעלה תומך במה שאתה אומר לעניין קבלת המנדט על ידי נתניהו, אבל סותר את הטיעון שלכם לגבי ההסכם הקואליציוני, וזה רק סעיף אחד, יש סעיפים נוספים שנחשבים בעייתיים, ובהחלט צפוי להיות דיון סוער גם מחר. עם זאת, גם מתברר בסוף הדיון שהחלטת בית המשפט לאו דווקא תהיה לפני חמישי, לפני חתימות 61 חברי הכנסת, היא מאוד יכול להיות שהיא תהיה אחרי, ואחרי שהסעיפים כבר בעצם ייושמו בחוק. תודה רבה, תמר. עדיין בעניין הזה המשפטי-פוליטי ולקראת הדיונים הצפויים מחר בבג"ץ על ההסכם הקואליציוני, התאמצו בכנסת חברי כחול לבן להתקדם בחקיקת התיקונים שיבטיחו אותו. יערה שפירא כתבתנו בכנסת, עד כמה הדיון בבג"ץ יכול לערער את ההסכמות על הממשלה, והאם יש עוד מכשולים בדרך לאחדות? תמיד יש מכשולים, והייתי אומרת שיש בוודאי חשש כזה, בעיקר חשש בכחול לבן מהתגובה של הליכוד אם בג"ץ יפסול סעיפים בהסכם. שמענו בימים האחרונים מקורבי נתניהו שאומרים, אם בג"ץ רק ייגע בהסכם, אנחנו הולכים לבחירות. עכשיו, לא היה דיון רשמי בין אנשי הליכוד לאנשי כחול לבן, מה עושים אם ובאיזה סעיפים. האם מתכנסים ומסכמים מחדש על שינויים בהסכם לפי מה שיגיד בג"ץ? אולי זה דווקא יעזור לנתניהו לשפר עמדות? האם מפוצצים הכל? מכיוון מיכל שאין תשובה לשאלות האלה, אומרים גורמים בכחול לבן, כרגע, בוודאי מחר, אנחנו פשוט ממשיכים במרוץ החקיקה כפי שהיא, וגם אם לבג"ץ תהיה ביקורת על ההסכם שלפיו מחוקקים, לכן מחר הזמין גנץ את ראשי הסיעות בכנסת לפגישה, גנץ בשבתו כיושב ראש הכנסת, פגישה שצפויה בסביבות 12:15 מחר, הוא ינסה לשכנע אותם לקצר את סדרי הדיון במליאה שאמורה לאשר את החוקים האלה בקריאה השנייה ושלישית. הם הגישו כל כך הרבה הסתייגויות שלא יהיה אפשר לדון בהם ולהספיק בזמן. אם הוא לא יצליח, יצטרכו לקחת את זה לוועדה המסדרת לפי סעיף בתקנון הכנסת שנועד למקרים יוצאי דופן. זה בוודאי יגרור ביקורת ציבורית, אם יקרה. תודה רבה, יערה. מיכאל שמש, כתבנו הפוליטי. כל התערבות של בג"ץ מבחינת הליכוד שבה בחירות בפעם רביעית? אז כן, מיכאל, בליכוד עוצרים את נשמתם ומסתכלים בעיקר על שני סעיפים בהסכם. חשוב להם הכל כמובן, אבל יש שני סעיפים שהם חשובים במיוחד. הסעיף הראשון, והוא הקריטי והדרמטי, זאת השאלה, האם ראש הממשלה יוכל לכהן כראש ממשלה חלופי בתום כהונתו כראש ממשלה אחרי שנה וחצי. ועל כך אומר לי בכיר בליכוד, התערבות בסעיף הזה תוביל בוודאות לבחירות. נתניהו לא מתכוון לעשות פשרות בסעיף הזה. הוא רוצה להמשיך לשמור על מעמדו גם ביום שאחרי שהוא יסיים לכהן כראש ממשלה. ונקודה נוספת, הוועדה לבחירת שופטים. גם זה הם אומרים מבחינתנו, קו אדום, שבירה של ההסכם, וכנראה הליכה לבחירות. לא ספק, אחד האירועים המשפטיים הדרמטיים שהיו כאן. תודה, מיכאל. ירון דקל פרשננו, האם לנוכח הערות השופטים והערכה שנתניהו לא ייפסל מלהרכיב ממשלה בליכוד ובכחול לבן נושמים לרווחה? אפשר? עדיין לא, כמו שמיכאל אמר, יש דיון גם מחר, והתהפכו קצת היוצרות, מיכאל. הרי שנתיים עוסקים בשאלה, האם נאשם בפלילים, מי שמואשם בשוחד מרמה והפרת אמונים, יכול להרכיב ממשלה? והנה, היום החשוב הזה בבית המשפט העליון, כשהנשיאה חיות יושבת בראש הרכב של 11 שופטים, מתברר שהיום החשוב הוא מחר, ולא הדיון בשאלה הערכית, האם נאשם בשוחד מרמה והפרת אמונים, יכול להרכיב ממשלה? כי השופטים עוטטו שזו איננה שאלה משפטית בהכרח, אלא שאלה ערכית, והם נצמדים לחוק ולמשפט. ולכן היום החשוב מבחינת העתיד, עתיד הקואליציה, הוא בעצם מחר, אחרי שהשופטים יטטו את מה שהוטטו היום. ובאמת, בהסכם הקואליציוני, שהרבה מאוד עתירות מבקשות לפסול גם את כולו וגם סעיפים בו, יש סעיף אחד שמפיל את ההסכם הזה, הסעיף שלמעשה הוא מעקף להלכת דרעי-פנחסי. כלומר, האם השופטים יאפשרו שממלא מקום ראש ממשלה, שהמציאו לו שם ראש ממשלה חלופי, אבל בסופו של דבר הוא שר, הוא מקבל מעמד מיוחד, ולכן הוא לא יצטרך להתפטר מהממשלה בגלל כתב אישום על שוחד, בניגוד לאריה דרעי ורפאל פנחסי, שבית המשפט הורה ליצחק רבין המנוח לפטר אותם. זוהי ליבת העתירות מחר. כל הסוגיות האחרות, חשובות ככל שיהיו, לא יפילו את ההסכם הזה. אם השופטים יתערבו בהסכם, בנקודה הזו של ראש ממשלה חלופי, ויקבעו שהוא לא יכול לכהן תחת כתב אישום, ההסכם הזה עשוי לקרוס, ואז בחירות בתחילת חודש אוגוסט, מיכל. תודה רבה, ירון.
הוויכוח על פתיחת הקניונים והשווקים נמשך, אבל בעלי החנויות כבר הציבו יעד לפתיחה, יום שלישי הקרוב, והחלו להכין את השטח, התקינו מצלמות שמודדות את מספר האנשים שנכנסים, וסימנו מקומות עמידה במרווחים של 2 מטרים. אבל למרות אמצעי הזהירות שהם נוקטים, משרד הבריאות טרם פרסם הנחיות ברורות, כיצד יהיה אפשר לפתוח מחדש. הכתבה של שירה הדס נקר. לקראת החזרה לשגרה קיבלו המאבטחים בקניונים משימה חדשה. מעכשיו הם גם מאבטחים מפני קורונה. הלקוח שמגיע לקניון עם רכבו עובר גם את הבידוק הביטחוני וגם את הבידוק הבריאותי, שזה בעצם מדידת החום. גם בדיזנגוף סנטר מתכוננים לחזרה לשגרה וגם לחזרתם של הילדים. מקווים שנפתח בעוד יומיים. גם במתחמים של משחקים של ילדים נערכנו. גם הפיל כבר לא מדבק. צמצמנו פינות משחקיות רק ל2, מתוך כוונה שתדירות הניקוי שלנו והחיטוי תהיה יותר גבוהה. אבל לא בטוח שהאמצעים הללו יספיקו. במשרד הבריאות הורו בימים האחרונים לקניונים להיערך לחלוקה של הקניון למתחמים בשטח של כ-5,000 מטרים רבועים. במעבר ממתחם למתחם ידרשו הלקוחות לעבור מדידת חום. מבחינת הקניונים מדובר בגזרה שאי אפשר לעמוד בה. לפצל דיזינגוף סנטר ל-12 חטיבות נפרדות שתלכי לך ו-12 פעם תעברי אצל מישהו ותירשמי מחדש, זה לא ריאלי, זה דבר שלא יאפשר לפתוח את הקניונים. עוד ראשון הייתה מעקב אחרי הלקוחות ורישום של כל לקוח באמצעות יישומון. בקניונים היו מעדיפים להימנע מכך ולהשתמש באמצעים אחרים למניעת התקהלות. בקניון יש כ-170 מצלמות אבטחה, שבכל זמן נתון אפשר לראות מה קורה בכל אזור מסוים בקניון. בכל קומה גם יהיה סייר, שהתפקיד שלו היהודי יהיה לפזר התקהלויות, הם ויהיו. בצד הלחץ של בעלי עסקים וגם משרד האוצר לחזור לשגרה, עולה החשש מפני גל שני של הידבקות. גם שר הביטחון בנט אמר היום כי הוא צופה עלייה בשיעור ההדבקה עם החזרה לשגרה. עם פתיחת הכלכלה נראה עלייה מסוימת, אבל לא כזו שמאיימת למוטט את מערכת הבריאות של ישראל. ובעוד בקניונים כבר מתכוננים לפתיחה, בשוק המצב אחר. אין שום סיבה שהקניונים ייפתחו ואצלנו לא ייפתח השוק, שהוא בסך הכל מדובר פה על 70-80 חנויות על 30,000 מטר. זה ממש לא הגיוני. למרות ההיערכות בשטח, במשרד הבריאות היו מעדיפים לראות את הקניונים נפתחים רק בעוד כשבועיים. כל יום שעובר העסק הופך להיות יותר ויותר קשה. מבחינתנו ממש יותר מהר. מצד אחד, מצד שני אני חושב שלא יגיעו, כזה לא תהיה נהירה לקניונים בהתחלה. אנשים יפחדו לבוא לפה. שירה דס נקר, אנחנו אלייך עם נקודות המחלוקת המרכזיות בנוגע לפתיחת הקניונים. כן, בהחלט. משרד הבריאות רוצה לדחות את פתיחת הקניונים לעוד כשבועיים, אבל לא מעביר לקניונים בצורה מסודרת מה בדיוק יהיו הדרישות. אבל מהדרישות שכן מגיעות לקניונים, עולה הדרישה קודם כל לחלוקת הקניונים למתחמים של ככה ב-5,000 מטר רבוע בכל מתחם, שבעבר בין מתחם למתחם יאלצו הלקוחות לעבור בדיקת חום נוספת. בקניונים זועמים על הרעיון הזה, הם אומרים זה יבריח את הלקוחות. בנוסף, מבקשים מהם לעשות מעקב אחרי הלקוחות, אולי באמצעות אפליקציה יישומון או באמצעות רישום ידני. גם זה באחד הקניונים הגדולים אומרים לנו, מה שמשרד הבריאות לא הצליח להעביר דרך השב"כ ודרך משרד הביטחון, עכשיו רוצים לעשות דרכנו. אנחנו לא נעקוב אחרי הלקוחות שלנו, זה יבריח את הקונים. שמענו גם את הצעקה של הסוחרים בשוק, בשווקים השונים, שאומרים לא יכול להיות שיפתחו את הקניונים מוקדם יותר מאשר אותנו, אין שום הבדל, אנחנו להפך בטוחים יותר בגלל שאנחנו בשטח הפתוח. בכל מקרה, הנחיות מסודרות עדיין אין ויש הרבה בלבול. תודה רבה, שירה. עכשיו ננסה להבין כיצד התקבלו עד כה ההחלטות בנוגע לתוכנית היציאה, והאם השיטה הזאת תעבוד בטווח הארוך. שאול אמסטרדמסקי, ראש התחום הכלכלי, אתה מסביר. נכון מאוד, מיכל. בואו נעשה שנייה זום אאוט ונראה רגע מה היה לנו בשבועיים האחרונים. מחר הממשלה תדון בפתיחת קניונים. לפני כן היא דנה בספרים ובקוסמטיקאיות, קודם לכן היא דנה בחנויות צעצועים. וכל דיון כזה עורך שעות על גבי שעות וחולל דיונים מקדימים ארוכים לא פחות. והתעסקות בפרטים הקטנים והטכניים. עם אלכוג'ל או בלי אלכוג'ל. זו לא רזולוציה שבה הממשלה מסוגלת לעבוד, זו לא רזולוציה שבה הממשלה מתנהלת בצורה יעילה, וזה לא דבר שהציבור יכול לסבול לאורך זמן.
השלב הזה של ההתמודדות עם הנגיף צפוי להיות ארוך מאוד, ולכן אנחנו זקוקים עכשיו להתנהלות אחרת. ואנחנו רואים דוגמאות ממדינות שונות איך זה יכול לעבוד. הדבר הראשון שאנשים זקוקים לו הוא מדדים ברורים ושקופים, שיסבירו איפה אנחנו עומדים, מה קורה אם פותחים יותר מדי ומתי סוגרים מחדש. משרד הבריאות מדבר על 300 חולים חדשים ביום. כלומר שאם יש יותר מ-300, חוזרים אחורנית ומתחילים לסגור. אבל למה בעצם? במשרד האוצר מנגד אומרים, אחרי שהמשק במגמת פתיחה, הסיכוי שנחזור ליותר מ-300 חולים חדשים ביום הוא די גדול. אבל נניח שרוב החולים האלה יהיו בני פחות מ-40. כלומר, שכמעט בטוח שהם לא יזדקקו לטיפול נמרץ. למה צריך לסגור שוב את כל המשק? עכשיו, אני לא יודע אם זה המדד הנכון שאנחנו זקוקים לו או לא, אבל המדד הספציפי פחות חשוב מהעיקרון עצמו. צריך לשבור את המעגל ולייצר תוכנית יציאה עם מדדים חכמים שיתנו ודאות לעסקים, מי חוזר ומתי, ומי ממשיך לפעול גם אם המספר עולה. אם לא נלך בכיוון הזה, פעם בכמה ימים הממשלה תקיים דיון פרטני על ענף כלשהו, כאילו שהמשק והציבור הם יו-יו. לא זו הדרך להתמודד עם המגפה. אלייך, מיכל. תודה רבה, שאול. ככל שנפתחים יותר עסקים ואחוזי הפעילות במשק עולים, נשאלת השאלה מי יאכוף, איך יאכפו את ההגבלות ואת הנחיות התו הסגול. רועי ינובסקי, כתבנו לענייני משטרה, אתה מספר לנו על יוזמה להקמת מערך פקחים לאומי, יוזמה שאמורה לעלות לדיון מחר בישיבת הממשלה. כן, מי שמוביל את המהלך הזה הוא השר ארדן. הדרישה שלו, שכאמור תעלה מחר גם בממשלה, היא ל-100 תקנים לפקחים מקצועיים שיעסקו רק בזה, באכיפה של אותם הנחיות מול בעלי עסקים, תחת משרד הבריאות. הם יהיו ייעודיים לזה. למה? כי מדברים על שורה של הנחיות שיצטרכו לעמוד בטווח הארוך ולבדוק את זה גם בטווח הארוך, בקניונים, בחדרי כושר, צימרים, ממספר לקוחות בכל רגע נתון, כמו שראינו, עד מרחק ושילוט ורישום, וזה דברים שהמשטרה והרשויות המקומיות התקשו להתעסק בזה. בהתחלה המשטרה סברה שזה משהו שאמור להיות מופקד אצל הרשויות המקומיות, בתחום של רישוי עסקים, גם המשטרה חוזרת לאט לאט למשימות שוטפות. בטווח הארוך יש הבנה שגם הרשויות המקומיות לא יוכלו לעסוק בזה, בטח לא ברזולוציה הדרושה. בגלל זה עולה הדרישה של ארדן למערך פיקוח לאומי לקורונה. כל זה כאמור יידון בממשלה מחר. 100 פקחים לא יספיקו, כך זה נראה. תודה, רועי. תודה. על אף ההצהרות, בעלי חדרי האירוח שקיוו שיוכלו לקבל היום אורחים, התאכזבו לגלות שהאור הירוק טרם ניתן. למרות זאת, ההכנות לחזרת הנופשים נמשכות במרץ, וגם האורחים כבר משריינים מקום. הכתבה של רובי אמרשלג, תחקיר, נועה פישר. זה פקל קורונה, כאן יש שני מסכות, שני זוגות כפפות ואת האלכוג'ל. ואיזה אנחנו מודדים להם חום. כל אורח יעבור את הבדיקה הזאת. כן, אתה 36, אין לך קורונה. זו אחת המלכודות הגדולות של הווירוסים למיניהם. אכן כן, ולכן אנחנו חושבים שבשלב ראשון אנחנו לא נאפשר את השימוש בג'קוזי. זאת תמונת המצב בחדרי האירוח. כולם מנקים, ממתינים לשובם של האורחים. הכל כמובן תחת מגבלות קורונה. מן הסתם רק היום מאפשרים לנו לפתוח רשמית, דברים גדולים, אחרי חודשיים שלא להכניס כלום. על המחירים שיש באתר יש 15% הנחה. בגלל הקורונה? רק לחודש הקרוב. אנחנו נערכים לתת לאורחים שמגיעים מוצרים או מצרכים מראש, אנחנו נקנה להם בהתאם להזמנה שלהם ונשים בבקתה. ארוחת הבוקר תוגש לבקתה. נלמד את זה תוך כדי. אנו אורחים שמגיעים כמעט ולא צריכים לצאת החוצה בכלל, כמו ששמים לב, ירקות של הנגב, בירות, יין מקומי, מקרר עמוס דברים, במקום לפרוס את הדברים, אנחנו עכשיו משאירים אותם ארוזים, בקלאווה מקומית, ארוזה וטריה. הקיט שיחכה להם כמובן על פי הנהלים והתקנים של התו הירוק, שכולל גם את המתחום, את האלכוג'ל וכמובן תרסיסי חיטוי. מדברת עליה מכפר הנופש בעין גב, התקשרת? אני חוזרת עלייך, תודה. הבוקר נפתח מרכז ההזמנות בתיירות עין גב. את אמרת לי שלושה אנשים מדובר בזוג עם ילד? או שזה שלושה מבוגרים? הכנרת המלאה והריחוק היחסי בין יחידת דיור אחת לשכנתה מובילות את עם ישראל לשריין מקומות שבועות קדימה. אולי הקורונה תחלוף עד למועד ההזמנה. ההזמנה כרגע היא טנטטיבית לגמרי. אנחנו ממש מחכים לאישורים ואנחנו לא יודעים באיזה מתכונת נפתח. עם ארוחת בוקר, בלי ארוחת בוקר. איזה ערכות מיוחדת נדרשת לעשות בגלל הקורונה? זאת הבעיה, שלא נדרשנו. ואנחנו מנסים לדלות ממה שמגיע למדיה את ההנחיות הרצויות ולהכין את עצמנו. יהיה מאוד קשה להתחיל מהאפס שאנחנו נמצאים למצב של אורחים. אבל כפר נופש עין גב נערך
כדי לפתוח בעוד שבועיים בערך. אלה השירותים של האתר, אנחנו הכנו אותם על מנת לשמור על כל הכללים של ההיגיינה, יהיה את כל מה שצריך, אם זה ג'ל חיטוי ידיים, מושבים חד פעמיים לאסלה, שההרגשה תהיה כמה שיותר היגיינית. זה המזנון של האתר, קהל לא נכנס פנימה, קהל יגיע, קבל את השירות מרחוק. כפי שפרסמנו לראשונה, במסגרת ההקלות ייפתחו 20 שמורות טבע. היום ניקו את השמורות. המטיילים יידרשו להיכנס לאתר רשות הטבע והגנים, לרכוש כרטיס ליום ושעה שנקבעו מבעוד מועד. מספר המטיילים בשמורה יהיה מוגבל, וכך גם השהייה שתוגבל לשעתיים. אנחנו נימנע מהתעסקות במזומן, נסרוק את הברקוד של ההזמנה ושל הכרטיס, והוא יוכל להיכנס לאתר. ככה נוכל להרשות גם לכמה שיותר אנשים בעצם להיכנס ולטייל וליהנות מהטבע בשמורה. ההפסדים לעוסקים בתיירות נעמדים במיליונים. נכון לעכשיו שוררים בלבול ואי ודאות. כולם ממתינים לאישור מהממשלה שמבושש להגיע. הנזקים זה חודשיים של חוסר תפקוד, זה מאות אלפים של כניסות שלא היו. זה הפסדים בשש ושבע ספרות בסך הכל האזור הזה. כך או כך התיירנים מבינים שביום שאחרי השמיים יישארו סגורים וחופשות הלואו-קוסט שחביבות על עם ישראל ירדו מהפרק. זה ככל הנראה יהיה היתרון היחסי של אתרי הנופש בבית, כאן בישראל. אז מגפת הקורונה הביאה איתה גם משבר כלכלי חמור. בנק ישראל מפרסם הערב את הנתונים על עומק המשבר. ליאל קייזר, את מביאה אותם. נכון מיכל, כולנו מרגישים את השינויים שחלים במשק שלנו, אנחנו גם בלי נתונים רשמיים מרגישים אותם סביבנו, כשאנחנו מוקפים באנשים שפוטרו או הוצאו לחופשה ללא תשלום, מי שנאלצים לקחת הלוואות ולפנות דירות. הערב סוף סוף יש גם נתונים רשמיים בעניין הזה. לפי בנק ישראל, נגיף הקורונה פשוט טלטל את שוק הדירות להשכרה. מרגע פרוץ המשבר, אומרים בבנק, חלה ירידה של כ-50% בהתעניינות של הציבור בדירות להשכרה לעומת השנה שעברה. בשבועות הראשונים של המשבר, בעצם מרגע שהתחלנו לראות הגבלות על התנועה, על ההתנהלות היומיומית שלנו, הייתה גם ירידה של בין 30-40% במספר הדירות שהוצאו להשכרה. בשבועיים האחרונים, עם תחילת ההקלות, אנחנו רואים בכל זאת התאוששות ואפילו הצפה של השוק. בתל אביב, לעומת זאת, ממש מהרגע הראשון, חל זינוק של כמעט 70% במספר המודעות של דירות להשכרה. ההנחה היא שכל האנשים שעד למשבר הזכירו את הדירות שלהם ב-Airbnb, לתיירים, פשוט מצאו את עצמם עם דירות שעומדות ריקות. בהתאם, בתל אביב שכר הדירה ירד בכ-15% מאז תחילת המשבר, ביתר הארץ זה פחות מורגש. באופן טבעי גם הרגלי הצריכה של כולנו השתנו לחלוטין. לפני המשבר גיהצנו בכרטיסי האשראי כל יום סכום של כמיליארד ומאה מיליון שקלים. בתקופת ההסגר חלה ירידה של יותר מ-30%. מאז תחילת ההקלות העניינים קצת התאוששו, ובכל זאת היקף העסקאות שאנחנו מבצעים נמוך בכ-15% מבימים רגילים. מי שהצליחו באופן טבעי להחזיק את הראש מעל המים, אפילו להתחזק, הן רשתות המזון והפארם, תחומי המסעדנות והתיירות. לעומת זאת, מי שבקושי מופיעים ככה בקצה תוכנית היציאה, הם כמובן אלה שספגו את הירידה החדה ביותר, ובשלב הזה, מיכל, עדיין לא רואים מתי הם בכלל יצליחו לחשוב על להתאושש. ליאל, תודה. לא רק אצלנו, גם ברחבי העולם מתחילים להתרגל לשגרת הקורונה, ואנחנו רוצים להתעדכן בעזרתכם. כתבינו נתן גוטמן בוושינגטון ואנטוניה ימין בברלין על מה שמתרחש בעולם. נתחיל בך, נתן. למרות השחרור ההדרגתי בכמה מדינות בארצות הברית, גוברות ההפגנות שם בדרישה להסיר את הסגר, ובסוף השבוע נכללים בהם שוב מוטיבים אנטישמיים פוגעניים. כן, מיכל, ההפגנות האלה בעצם נועדו ליצור לחץ על המושלים, בעיקר מושלים דמוקרטיים, לפתוח את המדינות שלהם לעסקים, גם כאשר התנאים לדעת הרשויות לא בשלו לכך. בסוף השבוע הזה ראינו שוב מוטיבים אנטישמיים ונאצים שמתגנבים אל תוך ההפגנות האלה. בהפגנה נגד מושל מדינת אילינוי, ג'יי בי פריצקר, שהוא יהודי, נשאו המפגינים שלט שעליו נכתב "העבודה משחררת", אותה כתובת נוראית מהכניסה למחנה אושוויץ. על שלט אחר נכתב "הייל פריצקר".
מצקר. הדברים האלה מזכירים כמובן הפגנות קודמות שנערכו, שגם בהם היה שימוש במוטיבים נאצים ואנטישמיים. ישנה גם עלייה בנוכחות של אנשים חמושים בהפגנות האלה. במקומות אחרים בארצות הברית הפתיחה מתנהלת דווקא כסדרה, אבל בניו יורק וגם קצת בוושינגטון הבירה נוכחו בתופעה קצת בעייתית. במהלך הסוף שבוע הזה מזג האוויר האביבי הוציא רבים לרחובות, תוך שהם מפירים גם את כללי הריחוק החברתי וגם את כללי הסגר. המושלים וראשי הערים קוראים לאנשים לחזור לבתים במקומות הנגועים, כי אם הם יצאו זה רק יאריך עוד יותר את ההסגר. ובממשל ממשיכים להילחם בסין, הם רואים בה האויבת המרכזית בפרשה הזאת, הגורם המרכזי להתפשטות הקורונה בעולם, גם כשדוחות המודיעין לא בהכרח מצביעים על כך. עוד על המאבק האמריקני נגד סין בכתבה של יואב זהבי. I can tell you that there is a significant amount of evidence that this came from that laboratory in Wuhan. שר החוץ האמריקני מייק פומפאו הרחיב היום את החזית שפתחה ארצות הברית מול סין בעניין השלבים הראשונים של התפרצות מגפת הקורונה. We can confirm that the Chinese Communist Party did all that it could to make sure that the world didn't learn in a timely fashion about what was taking place. There's lots of evidence of that. Some of it you can see in public, right? אמש פורסם כי בדוח משותף לסוכנויות מודיעין של 5 מדינות מערביות ובראשן ארצות הברית, נמצא כי סין השמידה ראיות והסתירה נתונים מהותיים על התפרצות הקורונה, ובכך היא אחראית למותם של עשרות אלפים. Not just that China mishandled this, but of serious Chinese wrongdoing, of the government retaliating against scientists and doctors who tried to warn about the seriousness of this virus in December of 2019, of destroying samples, of lying about human-to-human transition. בדוח אחר של המחלקה לביטחון המולדת של ארצות הברית, נטען כי הסינים הסתירו במכוון עובדות על עוצמת הסכנה של הנגיף בימים הראשונים של ההתפרצות בחודש ינואר, ובד בבד אגרו ציוד רפואי שישמש אותם לטיפול בנדבקים. Homeland Security analysis shows China sent 48% fewer gloves, face masks down 71%. and exported 45% fewer ventilators. השאלה שבה עדיין אין הסכמה ברורה גם בתוך ארצות הברית, היא מהיכן הגיע הנגיף. Have you seen anything at this point that gives you a high degree of confidence that the Wuhan Institute of Virology was the origin of this virus? Yes, I have. Yes, I have. הנשיא טראמפ ומקורביו, בהם גם שר החוץ שלו כפי שראיתם, ממשיכים לחזור על הטענה שמעבדה לחקר מחלות זיהומיות בעיר ווהאן, מוקד התפרצות הנגיף בסין, היא המקור למגפה, שלא כמו התיאוריה הרווחת שהנגיף הועבר מבעלי חיים לבני אדם בשוק אוכל בעיר. The Office of the Director of National Intelligence issued a very rare statement saying, quote, the COVID-19 virus was not man-made or genetically modified. בסין דוחים כל העת את האשמות, ובימים האחרונים התקשורת במדינה העלתה הילוך בכל הנוגע לקרב הנרטיבי מול ארצות הברית. We discovered a new virus. So what? It's dangerous. It's only a flu. ייתכן מאוד שאת התשובות לשאלות על השלבים הראשונים של התפרצות הנגיף לא נדע לעולם. מה שברור הוא שהעימות בין ארצות הברית לסין, שהוא חלק ממאבק על השפעה גלובלית, ילווה אותנו עוד זמן רב. ועל רקע הדיונים כאן אצלנו על שחרור הסגר וחזרה ללימודים, מואב ורדי, ראש תחום החוץ, מתפרסמים נתונים במחקר בינלאומי, נתונים מעודדים לגבי ישראל, אתה עם הפרטים. כן, נכון, מחקר מחמיא לישראל, אולי מחמיא מדי. המחקר הזה של האימפריאל קולג' מכון בהחלט נחשב מאוד בעולם, מדרג את שיעור ההדבקה בכל מדינה. זאת אומרת, כמה כל אדם חולה בקורונה מדביק אחרים, זה בעצם המדד שקובע אם המגפה הזאת מתפשטת במהרה או דווקא מצטמצמת ודועכת. על פי המדד הזה, ישראל במקום השלישי בעולם, בשיעור הנמוך ביותר. זאת אומרת, רק שתי מדינות יש להן שיעור הדבקה נמוך משלנו. עכשיו, כנראה שהמחקר הזה קצת מחמיא יותר מדי לישראל. מקדם ההדבקה שם הוא 0.5. אנחנו יודעים מנתונים שלנו, כאן של משרד הבריאות וכן הלאה, שאנחנו בערך על 0.8. 0.8, מה זה אומר? זה אומר קטן מ-1. ברגע שמקדם ההדבקה קטן מ-1, זה אומר שהמגפה מתכווצת ומצטמצמת ולא מתרחבת ומתפשטת. אנחנו נמצאים לפי ה-0.8 הזה בערך במקום של אוסטריה, גרמניה, דנמרק, מדינות כאלה, ולא סתם. אנחנו רואים גם באסטרטגיית היציאה, אפרופו הדברים שדיברנו כאן
שדיברתם בתחילת המהדורה, גם אנחנו נמצאים פחות או יותר במקום של אוסטריה, גרמניה. זאת אומרת, תחילת שחרור הסגר, תחילת החזרה ללימודים, אבל ההבדל המשמעותי ביותר, הייתי אומר, הוא בתוכנית. בגרמניה, אוסטריה, יש תוכנית קדימה, יש איזושהי מפת דרכים מה עושים. בישראל רוצים כל פעם לראות מה המצב באותו יום, ואז להחליט מה עושים. זה ההבדל העיקרי. מבחינת צמצום המגפה, מצבנו לא רע, ובכיר מערכת הבריאות אומר לנו הערב, אנחנו עדיין לא יכולים לדעת אם התוצאות של שחרור הסגר לפני שבועיים באמת הן תוצאות טובות או לא. נצטרך לחכות לפחות עד סוף השבוע בשביל לדעת אם שחרור הסגר לפני שבועיים הוביל לעלייה דרמטית או דווקא לא, ואפשר להמשיך בצעדי ההקלות. תודה רבה, מואב. עניין אחר, לפני חודש וחצי נאור הלוקה בשיתוק מוחי נדבק בקורונה. היום, לאחר שהחלים, הוא נפגש בפעם הראשונה עם אמו. הטיפול בבעלי מוגבלויות מורכב במיוחד, מכיוון שהם אינם מודעים למחלה, ודרושה עליהם השגחה צמודה. כתבתנו נופר משה פרדו מביאה תיעוד מיוחד משגרת הטיפול במוסדות לבעלי מוגבלויות, בשל המתנדבים שמטפלים בחולי קורונה מקרוב. חודש וחצי עברו מאז ראתה זהבה את בנה נאור בפעם האחרונה. תרגשת? הלב כבר לא פה. הלב כבר אצלו. ממש מתרגשת. תראי איך הוא מתרגש, הילד שלי. אני נשמה שלי, החיים שלי אתה. החיים שלי אתה. האם כמה התגעגעתי אליך? הנה, חיוך עולה. נאור הוא אחד הדיירים במעון עלי מוריה בגדרה, שבו התפרצה המגפה, וב-25 דיירים נוספים נדבקו בנגיף ופונו לבתי חולים ולמוסדות יהודיים לחולי קורונה עם מוגבלות. מה אני הבאתי? רדיו. היום אחרי שהחלים, הם קיבלו אישור להיפגש פנים על פנים. אתה רוצה לפתוח אתה? כן. אוכלוסייה נוספת שנמצאת כבר זמן ארוך בהסגר מלבד הקשישים, היא האנשים עם המוגבלויות המתגוררים במסגרות של הרווחה מחוץ לבית. בוקר טוב לכולם. בואו נעשה לכם קצת ציור. יש לנו פה גם שירותי פדיקור מניקור אקספרס, כמו שאתם יכולים לראות. מטבחים קצת אותם, דואגים להם. אנשי הצוות המטפלים בחולי קורונה עם מוגבלות עושים זאת במרחק אפסי ובמגע רצוף. הנה כאן תיעוד בלעדי ממוסד לחולי קורונה בעלי מוגבלויות בגשר חולון. כאן שרון, הרופאה של המתחם. אנחנו נמצאים כאן במתחם של חולי קורונה מאומתים, והם נמצאים ככה איתנו בשגחה צמודה. לשמחתי, הרבה מאוד מהחברים שהגיעו אלינו, החלימו. עם כל הצוות שמטפל, מחוצה שערים ורובדים. משרד הרווחה פתח 3 מסגרות כאלה, 2 בירושלים ואחת בחולון. בכולן חולי קורונה במצב קל עם מגבלה ששוהים כאן עד להחלמתם. כאן בעלי גדרה התממש אחד החששות הגדולים של גורמי הרווחה. שתי התפרצויות זו אחר זו, עשרות דיירים ואנשי צוות שנדבקו בנגיף. אנשי צוות רבים נשלחו לבידוד, ובמקומם הוזקו למקום צעירים מהמכינות הקדם צבאיות תבור וגליל עליון ששמחו לסייע. תוך 24 שעות משיחת זום עם כ-80 חניכי המכינה והוריהם, הם נכנסו בהתלהבות עם מוטיבציה אדירה. טוב! במיגון מלא הם עוזרים לדיירים שרחוקים מהבית, וכעת גם לא רואים את המשפחה כבר תקופה ארוכה. צביקה, תגיד שלום. שלום, שלום לכולם. גם במסגרת של הלב בדרום החליטו המתנדבים שהגיעו מגרמניה להישאר כאן בישראל בתקופת הקורונה, ולא להישמע לקריאת ממשלת גרמניה לשוב הביתה. We don't regret the decision and we're so happy to be here to come every day to work. We know what they like to eat. We know how they act and we can give them all we have and they're really so amazing. ב-12 מסגרות לאנשים עם מוגבלויות כבר נמצאו חולים מאומתים, אבל הנה חדשות טובות. 20 מתוך 26 הדיירים שחלו בקורונה מעלה מוריה כבר החלימו, וזאת סיבה לא רעה בכלל למסיבה. תחזר לראות אותו היום. וואו, אין לי מילים. אין, זה פשוט, זה מה שעשה לי, זה פשוט החזיר אותי לכוחות שלי. באמת, היה חסר לי את זה. אנחנו רוצים להיות עם פרטים ראשונים עכשיו על דיווח על אישה שנדקרה למוות בבת ים, על פי החשד על ידי בן זוגה. דניאל אלעזר, אתה נמצא בזירת הרצח ומעדכן אותנו.
כן, מיכל, אז לפני זמן קצר נמצאה גופת אישה שעל פי החשד גבר בעלה כבן 51 רצח אותה למוות. האישה נמצאה עם סימני אלימות קשים לגופה. הגבר התקשר למוקד 100 של המשטרה מספר פעמים, היה ככל הנראה בגילופין, דובר רוסית. בפעמיים הראשונות שהוא התקשר הוא מסר להם כתובת שגויה, אבל בפעם השלישית מסר כתובת נכונה, והחוקרים, השוטרים שמגיעים כאן לבית בבת ים מוצאים את האישה כאמור עם סימני אלימות קשים, עוצרים את הגבר. כרגע יש כאן הרבה מאוד כוחות משטרה, אנשי מזפ שסורקים את הבניין שבו התגוררו השניים, אולי מחפשים אחר בקבוקי אלכוהול או אולי סימנים נוספים שאותו חשוד הותיר אחריו. כאמור, היה בגילופין. ככל הנראה מחקירה ראשונית של המשטרה עולה כי בין השניים לא היה איזשהו עבר פלילי, לא לגבר ולא לאישה. כרגע המידע ייבדק כמובן גם ברווחה, אם היה איזשהו מידע מקדים. ונזכיר, רק בשבוע שעבר רצח נוסף גם כן, שבעל שדוקר את אשתו בחולון, מנדפו אלזה, שרוצח את אשתו, הודה גם כן ברצח הזה. ומי שחשב שחוזרים לשגרה רק בשגרה היומית, אז גם השגרה העבריינית, אלימות במשפחה חוזרת לצערנו במלוא העוצמה. תודה רבה, דניאל. אז כאמור, כפי שאמרת והזכרת עכשיו, רק בשבוע שעבר רצח אחר של אישה על ידי בני זוגה, זה קרה בחולון. רועי ינובסקי, אתה עם פרטים על דיון שהתקיים השבוע בנושא הזה. כן, זה דיון שיכנס המשרד לביטחון הפנים בראשות המנכ״ל בעקבות הרצח בחולון של מסטואל אלזה בידי בעלה. בכל הנוגע לממשק בין שירות בתי הסוהר למשטרה והליקויים שיש בדיווחים על שחרור של אסירים באלימות במשפחה ואסירים מסוכנים בכלל. באותו מקרה, אני אזכיר, החשוד ברצח שוחרר רק חודש וחצי לפני זה מהכלא. זה קרה בעקבות שורה של החלטות של בתי המשפט שהקלו עמו, אבל בכל הנוגע למשטרה ולשירות בתי הסוהר, לא היה בעקבות הדברים האלו אף גורם שטיפל בו, שהיה במעקב אחריו, ובכלל היה איזשהו נתק בדיווח בין שירות בתי הסוהר למשטרה לגבי השחרור שלו. זה נכון שהדיווח עבר במערכת הממוחשבת, אבל לא היה איזשהו מנגנון אפקטיבי שדאג לכך שהעניין הזה באמת יטופל. וכל הנושא הזה, לא רק במקרה הזה, אלא בכלל בשורה של מקרים שנוגעים לאסירים מסוכנים שמשתחררים, צפוי לעלות בדיונים ובממשק בין שירות בתי הסוהר למשטרה. תודה רבה, רועי. בזמן שהחברות במשק מתרגלות לשגרת הקורונה החדשה, חברות התעופה ובראשן חברת אל על לא מצליחות להרים את הראש מעל המים. השבוע יקיים משרד האוצר דיונים מרתוניים עם קברניטי החברה על תוכנית הבראה כלכלית שתהיה תנאי לסיוע של המדינה. שרון עידן מנסה לסרטט איך באמת עשויה להיראות חברת אל על ביום שבו נחזור לטוס. חברות התעופה ברחבי העולם על סף קריסה. יהיו שלא ישרדו, רובן יאלצו לבצע התאמות. אנחנו לא ניתן לקחת את עובדי אל על כקורבנות של הקורונה. אל על של היום לא תהיה דומה לאל על בעוד כמה חודשים, אולי אפילו שבועות. במצב שבו אין שוק תעופה היום, החברות הישראליות לא ישרדו, זה עניין של ימים. כדי להזרים לחברה כספים ובעיקר ערבויות והלוואות, המדינה לא מוכנה להשאיר את החברה בצורתה הנוכחית. אל על זה חברה עם 45 מטוסים, כאשר מתוכם 15 מטוסים זה דרימליינרים. מה הם יעשו עם כל כך הרבה דרימליינרים? בגדול, אל על תבטל כשליש מהפעילות. פיתורים של קרוב לשליש מטייסי החברה, כלומר כ-200 איש, ושליש מעובדי התחזוקה הקבועים, כ-400 עובדים. החברה גם צפויה לוותר על כמעט שליש ממטוסיה. בתוך 48 מטוסי הבוינג של אל על, החברה תמכור או תחזיר 15 מטוסים בשלב ראשון, כך על פי הערכות. החברה מעריכה שעד סוף 2020 תחזור הפעילות ל-40% מפעילותה לפני פרוץ המשבר, ורק בעוד שנה וחצי תעלה ל-75% מהפעילות שקדמה למשבר קורונה. האוצר מחזיק להם אקדח על הרקה ואומר להם, חבר'ה, אם לא תצטמצמו בצי המטוסים ובכמות העובדים ברבע, אז אנחנו לא ניתן לכם סיוע. אל על, צריך לזכור, היא חברה פרטית. נכון, היא נושאת את דגל ישראל, ולמדינה יש בה מניית זהב, ובכל זאת, מרבית חברות התעופה בעולם מקבלות הזרמות כספים ממדינות האם. אנחנו רואים בכל העולם היום. בארצות הברית, הממשל האמריקאי הגיש סיוע פדרלי בהיקפים של 25 מיליארד דולר ישירות לחברות התעופה. ולכן, אם המדינה רוצה בקיומה של תעופה ישראלית, אין לה ברירה. היא צריכה לסייע
וגם לגודל יש משקל, בוודאי בעולם התעופה המורכב מבריתות ונמלי טיסות המשך, קונקשן, מרבים מהם החברה לא נהנית ועדיין צריכה לשמור על התעופה הישראלית. מי יכול להתחרות במצב הזה? אז כמו שאמרתי, טובות לא צריך לתת ולא צריך לתת שום הנחה. אבל דבר אחד, צריך לתת להם אפשרות להתחרות בתנאים הוגנים. חברת אל על מושבתת כבר תקופה ארוכה ולמעשה, כמו שאתם רואים מאחוריי, טיסות סדירות אין ולא ברור מתי יתחדשו. אל על ביום שאחרי תצטרך להיות יעילה הרבה יותר. למשל, יעדים רבים באירופה, אליהם היא הייתה טסה לפחות פעמיים ביום, יחתכו במחצית לטיסה אחת לכל היותר. הרבה מאוד יעדים שהיו וככל הנראה לא היו בתקופה הקרובה, פשוט ירדו ממצבת הטיסות. יעדים למשל כמו דיסלדורף או דבלין או סופיה, ייתכן שיבוטלו. יעדים אחרים דווקא רחוקים יותר, במקומות של חברות הלואו-קוסט לא יכולות להגיע אליהם, כמו אוסטרליה, לוס אנג'לס, וגם יעדים במזרח, ככל הנראה יתוגברו. יש יתרון עצום לגודל של חברות תעופה. עכשיו צריך לקחת את החברות האלה הישראליות, לחבר אותן ביחד, ליצור כוח, אם רוצים שהתעופה הישראלית תתקיים. בין כך ובין כך החברה הגיעה לישורת האחרונה. האם הנחיתה תהיה רכה ונעימה או אולי עמוסת קפיצות? כנראה בזמן הקרוב מאוד נדע. אבל דבר אחד ברור, עולם התעופה, גם המקומי, ישלם את מחיר קורונה, מחיר כבד מאוד ולשנים רבות קדימה. ביום חמישי, בין יום העצמאות לדיון המכריע על חידוש הלימודים במערכת החינוך, מפרסם בנק הפועלים הודעה דרמטית. אנחנו חוזרים אליך, שאול אמסטרדמסקי, בעניין הזה, עם הפרטים על ההסתבכות האחרונה של בנק הפועלים. כן, מיכל. בזמן שתשומת הלב של הציבור נתונה לדברים אחרים לגמרי, בנק הפועלים דיווח לבורסה שהוא אסף הסדר טיעון עם רשויות בארצות הברית, ובמסגרתו ישלם קנסות בהיקף של 870 מיליון דולר. ומאחר שמדובר באחד משני הבנקים הגדולים בישראל, חשבנו שזה חבל לתת לסיפור כזה להיבלע ברעש הקורונה. אז הנה מה שהיה שם. בנק הפועלים, כמו בנק לאומי ובנק מזרחי לפניו, עומד להודות שבמשך שנים רבות סייע ללקוחות שלו בארצות הברית להעלים מס. כך השיטה הזו עבדה. בנק הפועלים יצא מגדרו לסייע ללקוחות יהודים בארצות הברית לפתוח חשבונות בשמות בדויים בחול. הוא השתמש בכל מיני שמות קוד ובחשבונות במקלטי מס, כדי שלרשויות האמריקאיות יהיה קשה להתחקות אחר הכסף. הוא אפילו פתח להם פקדונות בסניפיו מחוץ לארצות הברית, ונתן הלוואות ללקוחות בדיוק בגובה הפקדון בשביל להסתיר את הכסף שלהם. יש עוד המון עבירות שנשמעות כאילו הן לקוחות מסרט פשע, לא כאילו בנק עשה אותן. עכשיו הבנק ישלם קנס אדיר, יותר מ3 מיליארדי שקלים, סכום שיגיע על חשבון הרווח שלו. ומאחר שכולנו הבעלים של הבנק דרך קרנות הפנסיה שלנו, זה אומר שכולנו נפגעים למרות שאנחנו לא עשינו שום דבר רע. האם המנהלים לשעבר שידעו על המתרחש התבקשו להחזיר את הבונוסים? ייתכן מאוד שכן, אבל אל דאגה. חברת הביטוח תשלם את רוב הכסף, לא הם. זה מה שקרה בבנק לאומי למשל. וחזרה אלייך, מיכל. תודה רבה, שאול. המורים שחזרו היום ללמד אמנם סמכו על חידוש הלימודים, אבל סימני השאלה על האופן שבו התקיימו השיעורים וגם סכנת ההידבקות שעוד מרחפת באוויר העיפו על ההתרגשות. איתי דודי ליווה את הצלצול הראשון בבתי הספר בימי הקורונה. כל רעשי הרקע והשאלות הלא פתורות, הרגע של השמחה הספונטנית של המורות תפס את העין. ברוכים הבאים לכיתה שלי. ואת כמה חודשיים נעולה? מאוד מתגעגעת אליהם. נורא קשה לראות אותם דרך המסכים ולא לתפוס אותם. את מרגישה שבחודשיים האלה גם פגעו בך כמורה? התחיל זמזום שאנחנו עובדים רק 50% משרה, שאנחנו נצטרך להחזיר ימים. הטרמינולוגיה שלה להחזיר היא פוגעת. זאת אומרת, אם אני מחזירה, סימן שאני לא עושה עכשיו. זה לא כעס, זה כאב יותר. לעידית, מחנכת בהר אדר, זה היה כמו היום הראשון ללימודים, אבל עם הרבה סימני שאלה. משרד החינוך כרגע שולח לנו הוראות. אנחנו, המורים, כמו תמיד, מבצעים אותם בדרך הכי טובה שאנחנו יכולים לעשות אותה. להגיד שאני מרגישה מוגנת, להגיד שאני מרגישה שאני יודעת ושיש מי שתומך בי, לא. הכנתי לך את הסנדוויץ' שביקשת. איפה? הנה, עם אתונה.
בחולון, צופית מחלקת הוראות אחרונות בבית. את זוכרת לא לרוץ ולא לחבק את מיכל, המורה, נכון? אנחנו צריכים לשמור עליה. הילדים הגדולים נשארים לבד, ואופיר הקטנה תצא עוד מעט לבית הספר. אני עכשיו הולכת ללמד כיתה ב'. אני מקשה כאילו גייסו אותי למילואים. סימונים על הרצפה, אסור להם לשחק ביחד בהפסקות, רק במרחק 2 מטר. גם אסור לנו להעביר ציוד אחת מהשנייה, אסור להעביר ציוד בין הילדים. יש הרבה נהלים. בהר אדר, אורנה המנהלת מנסה לשדר את מסר 2 המטרים. הכל מאורגן להיום? הכל מאורגן. כן? חוץ משאין לנו מושג איך ילדים ישחקו במרחקים של 2 מטר, אבל מבחינת מה שאפשר היה להיערך אליו מראש, אנחנו מאורגנים. מתעדשים בכיוון המרפק, נעים מלחיצת ידיים, ככה שיהיה להם ברור, ככה אפשר יהיה להסביר להם, זה יהיה תלוי ככה בכיתה. אתה מרגיש שהכינו אותך, שההוראות ברורות, שאתה יודע לקראת מה אתה הולך? כמו במדינה שלנו, תוך כדי אנחנו נבין בדיוק איך זה עובד ואיך זה הולך. בית 2 פה? בוקר טוב לבית 2. איך החזרה לבית ספר היום? כיפית. אני מתרגש בגלל שזה כבר נהיה מעצבן להיות כל הזמן בבית. איזה הוראות קיבלת? להביא אלכוג'ל, לשמור על 2 מטר, על היגיינה. את צריכה להיות עם כפפות או לא צריכה? לא יודעת. ככה, תעשו ככה. אווירון. יש את החשש שאנחנו באמת לא יודעים מה קורה עם הנגיף, אם הם מדביקים, אם הם לא מדביקים, אם הם עלולים להידבק, כי בכל זאת יש פה מעגלים מעגלים, ילדים והורים ומשפחות וכולי. מה העניינים? שים שם, שים שם, אתה צודק. נהדר, תודה, יום טוב. יש לי בת בת 10 חודשים, בת בת 4.5 ובת בת 6. והגנים לא נפתחו, ואלה מסגרות, הם בבית, ונראה מה נעשה. מה שעצוב בסיפור הזה שאף פעם אחד לא אמרו, שהילדים צריכים לחזור, כי הם צריכים ללמוד, כי הם צריכים להיות ביחד. כל הזמן רק דיברו על זה שצריך להחזיר את המשק, כאילו אנחנו בייביסיטר. ביי, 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 מאמי שלי. קיבלנו מסכה, פעם ראשונה שאני שמה אותה ויש איזה סאונד מוזר מאוד. אלכוג'ל במפה של בית ספר חדשה, כי כל כיתה עכשיו משובצת במקום אחר. ללכת לסחנה ולחזור. קשה מאוד לשמור על ה2 מטר. ילדים קטנים מאוד. ניסיתי, אני מורה לחינוך גופני, חילקתי אותם, סיטנתי רווחים, מה שאתה רוצה. ברגע שביקשו לשתות מים, התפרק כל הסיפור של ה2 מטר. כן, תתקדמו אחריה, 2 צעדים לשמור על מרחק ותתקדמו אחריה, יופי. כשחייבים להתפרנס, מורות ומורים רבים נאלצים להסתכן. אמרו 67, קבוצת סיכון. אני 66 ושבעה חודשים. אלא אני לא בסיכון. 3, 4. אני בהיריון, אני בחודש עוד מעט 8. אני מאוד מאוד חוששת. אני מקווה שזה לא איזשהו ניסוי חברתי שהממשלה עושה, אבל אין דבר שיותר משמח אותי באמת, ולהיות כאן עם הילדים. כל אחד על שולחן אחד. כמה הגיעו? הגיעו חצי ממה שאמורים להגיע. היום הראשון ללימודים הסתיים, אבל השאלות החשובות שעוסקות במערכת בטווח הארוך עדיין כאן. איך תשפיע התקופה הארוכה בלי בית הספר על הילדים, ואיך תראה ההוראה אחרי הקורונה? הדבר הכי נכון בתקופה הזאת זה לנשום עמוק ולזרום. ולראות לאן הדרך מובילה אותנו. אנחנו ממשיכים בקריסה הכלכלית של יצחק תשובה, בעלי השליטה בקבוצה דלק, והיום ליאל קייזר, כתבתנו הכלכלית, חוזרים עליך בעניין הזה. אנחנו רואים עוד עדות למצב הרעוע של קבוצה דלק.
נכון, מיכל, בעצם דלק היא אחת הקבוצות הישראליות שסופגות את הנזק הקשה ביותר מאז פרוץ נגיף הקורונה. היום היא מפרסמת את הדוחות הכספיים שלה באיחור של חודש על רקע המשבר, והדוחות האלה כוללים מה שנקרא אזהרת הערת עסק חי, כלומר אזהרה שיש חשש שהחברה פשוט לא תצליח בשנה הקרובה לעמוד בהתחייבויות שלה. הגירעון בעון השוטף של החברה הוא עצום, מגיע לכ-3 מיליארד שקלים, ונגיד הסיבה לכך שדלק קורסת היא העובדה שאנחנו מדברות על חברה שעיקר הפעילות שלה היא פעילות של אנרגיה. מרגע שפרץ משבר הקורונה, שהוא משבר ריאלי, אין טיסות, אין ייצור, אין פעילות, ובהתאם אין צריכה של מוצרי אנרגיה. הטרגדיה של החברה נובעת מזה שדווקא בשנה האחרונה הם החליטו למכור את כל הפעילויות שלהם בתחומים אחרים, להתמקד דווקא באנרגיה. עכשיו זה עולה להם, אבל גם לפנסיות שלנו הישראלים. ליאל, תודה. תודה. סיפור האהבה בין גולשת הרוח קטי ספיצ'קוב למאמן הצרפתי שלה עורר סערה בעולם הספורט המקצועי. חברותיה לנבחרת טענו שהיחס המועדף מהמאמן מעניק לה יתרון בקבלת כרטיס כניסה לאולימפיאדה טוקיו, ואף דרשו לפסול אותה מייצוג המדינה בתחרות. בינתיים המשחקים האולימפיים נדחו לזמן לא ידוע בגלל התפשטות הקורונה, ולוז ההכנות לתחרות השתנה. יואב בורוביץ' פגש את ספיצ'קוב ושמע על השנה הקשה שלה. אני חושבת שהמשפחה שלי מצד אחד חובה איתי המון, עד שאני לא חובה איתי המון כי אני לא אוהבת לשתף. והם ראו, ההורים שלי, שאני עוברת תקופה לא קלה. הרבה השמצות, הרבה דברים שהם לא נעימים, ובאיזשהו מקום הם הרגישו גם שהם לא תמיד יכולים להגן עליי כאן. זה קשה. תראי, היא לא רצחה את אף אחד, היא לא אנסה, היא לא גנבה. היא התאהבה לבן אדם הלא נכון, בזמן הלא נכון. אבל לא, מאמא, אני לא עוזרת, אני ארוס עכשיו. מה זה בן אדם הנכון? לא, זה לא מבחינתי. מבחינתי הוא בן אדם הכי טוב. כאילו, מה שהם מאשימים אותה. אבל מה כל השיימינג הזה? זה שיימינג, זה בולינג, אני לא יודעת, ואני מבינה שבנות נפגעו. אני מבינה את הציפיות ואכזבה ופה ושם. אני לא חושבת שכל זה היה קורה אם קטי לא הייתה מצליחה בתחרויות, במקביל. בוא נגיד, אם היא הייתה מספר 4 בנבחרת, אני לא חושבת שזה היה קורה. אלה ימים קשים עבור קטי ספיצ'קוב ומשפחתה. הגולשת האילתית בת ה-20, המדורגת ראשונה בעולם, הייתה עד לא מזמן מקור עצום לגאווה. אך כעת היא בעיקר מתקשה להתמודד מול גל החור שמאיים להטביע את שמה הטוב, והכל בגלל אהבה. בשבילי, בסופו של יום, זה סיפור יפה. באמת אני אומרת לך, ממש טוב לנו בזוגיות ביחד. אנחנו אוהבים, אנחנו תומכים, במיוחד בתקופה הקשה הזאת. אין מה לעשות. אנחנו, אתה יודע, משלמים את מחיר האהבה. Say at least someone is loving you, I know. I just wish they had a better reason, no. לפני 7 חודשים נחשף כי ספיצ'קוב מנהלת רומן עם מאמן נבחרת ישראל לנשים, הצרפתי פייר לוקה. מאז אותה חשיפה, חברותיה של קטי לנבחרת ניתקו את הקשר, כאשר הן דורשות שהישגיה בשנה האחרונה ייפסלו, וכי מקומה המובטח באולימפיאדת טוקיו יילקח ממנה, כי לדבריהן היא נהנתה מיתרון תחרותי בשל הקשר הרומנטי עם המאמן. קרע מאוד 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 גדול, ומבחינתי אני לא רואה עכשיו שהם ממשיכים בצורה של הנבחרת, עד שהם לא מעיפים אותי הביתה. זאת אומרת, עד שלא מאפסים את הנקודות, או עד שהם יצליחו לשלול ממני את הזכות לאולימפיאדה על זה שהתאהבתי. את מרגישה שהם יעשו הכל כדי להעיף אותך הביתה וכדי שאת לא תהיה נציגת ישראל באולימפיאדה? לגמרי. והן ביחד עם ההורים שלהם עושים כל דרך אפשרית כדי לא לתת לי את מה שעבדתי בשבילו הכי קשה כל החיים שלי. זה הזוי, זה מצב הזוי. פייר לא יפלא אותך לטובה בגלל האהבה שצמחה ביניכם? מהיום הראשון שאני ופייר
פיתחנו זוגיות או רגשות אחד לשני, ידענו להפריד בצורה מוחלטת בין החוף לים. שזה אפילו הפתיע אותי עד כמה זה היה מופרד. זאת אומרת, היה בחוף כשקטי ופיר לבד, והיה כשאנחנו בים עם הנבחרת, עם הגלישה. זה היה שונה לגמרי. בגלל זה אני בטוחה שאף אחד לא התלוננה או לא אמרה שום דבר רע על העבודה של הנבחרת. התינה שבין ספיצ'קוב לבין מתחרתה העיקרית, נוי דריאן, קבעה סיי שפל חדשים בחודשים האחרונים. באליפות ישראל האחרונה שנערכה בסוף דצמבר, סגנית האלופה דריאן ירדה מהפודיום כאשר הוענקה לקטי מדליית הזהב. חודשיים לאחר מכן דריאן לא הסתפקה בכך, ואף עתרה כנגד ספיצ'קוב על כך שחסמה אותה באופן לא חוקי ומנעה ממנה לזכות בזהב. היא יצאה בהרבה השמצות נגדי שחסמתי אותה, ובשיוט מדליות יושב על הסירה שופט בינלאומי ברמה הכי גבוהה, והוא שופט שהיא טעתה. אחרי שהוא שפט שהיא טעתה ונתן לה עונש, היא מנסה בחוף לערער עליי. גם בחוף לא מקבלים את הערעור שלה. בזמן הזה יוצאת בתקשורת, יוצאות ויוצאות עוד הודעות, שאני חסמתי אותה, שאני הפרעתי לה. וגם בארץ החליטו שהיא זאת שהייתה טועה, שלא עשיתי שום דבר כדי לחסום אותה. ועדיין אנשים מרשים לעצמם לשפוט ולהגיד, בלי להתבסס על שום עובדות. על אליפות העולם, נוי דריאן אומרת, הוכחתי שאני טובה יותר ממנה אפילו בפור. היא לא השיגה אותי גם בשיוט המדליות. קטי נוסעת לטוקיו באופן לא חוקי. עצוב לי שזה מה שקורה. זה מבחינתי כאילו, זה כל פעם בדיחה מחדש. סיימתי את המבחנים עם 62 נקודות. נוי סיימה עם 33 נקודות, מאיה ונוגה סיימו עם נקודות שליליות. גם אם מורידים את נקודות של יפן, אני עדיין בפור על כולן. נוי הוכיחה שהיא זאת שטעתה בשיוט מדליות, ואני בטוחה שבלי הטעות שלה היינו מגיעות הרבה יותר קדימה, שתינו בתחרות. העליהום על ספיצ'קוב הגיע גם מכיוונו של מאמן נבחרת ישראל לגברים גור שטיינברג, שתקף את הגולשת הצעירה ואת מאמנה הצרפתי, ואמר כי קטי ומאמנה התנתקו לאחרונה משיתוף פעולה עם ספורטאי ואנשי המקצוע באיגוד השייט. כלומר, בחירה של קטי ולוקה על פני נוי תפגע גם בסיכוי הצלחתו של שחר צוברי, בכך שלא יתאפשר שיתוף פעולה בין הצוותים. גור פגע בי בעיקר כי הוא מאמן מאוד מוערך. בלי להיות בכלל קשור לנבחרת הבנות. בלי לראות אותי באימון אחד. בלי לבוא ולפרגן לי אחרי שום תחרות. מגיע ואומר שלא מתאים לשלוח אותי לאולימפיאדה. ברור שזה מאוד פוגע. וגם שם הוא לא מסתמך על שום עובדות. שחר למעלה, רווחים גדולים יחסית, יוצאים בימני. שחר הגיע והצטרף. ושחר יודע את זה שכל דבר שהוא צריך מפייר או כל דבר שהוא צריך ממני, תמיד שם, ותמיד שם בשביל לעשות שיתוף פעולה, ובסופו של דבר לעשות הכי טוב למדינת ישראל. זו המטרה של שנינו. מי שתמכו בגרסתה של ספיצ'קוב לאורך כל הדרך, הם איגוד השייט והוועד האולימפי, שטענו כי מכלל העדויות וחוות הדעת, עולה כי ברמה המקצועית לא הייתה העדפה או יתר התייחסות לגולשת קטי ספיצ'קוב. הישגיה של קטי נכתב נובעים מיכולותיה הטובות יותר מאשר של חברותיה לנבחרת. היא הגולשת ההישגית ביותר בנבחרת הישראלית בפער משמעותי. ולמרות זאת, ספיצ'קוב מודע כי במחשבה שנייה היא ומאמנה היו עושים דברים מעט אחרת. תראה, אני ופייר מבינים היום שעשינו טעות בזה ששמרנו את זה ולא שיתפנו את איגוד השייט או את הוועד האולימפי ישר. יש חוקים בארץ, זאת אומרת, יש את הקוד האתי, ובאמת פייר כמאמן שבר אותו, והוא צריך לשאת באחריות, וזה מה שהוא עשה. קטי ספיצ'קוב לא בורחת מאחריות למרות שלא עברה על שום חוק או תקנה, אבל את המחיר היא משלמת בכל זאת. כרגע, ללא מאמן, היא צריכה להכין את עצמה לאתגר הגדול ביותר בחייה. אולימפיאדה טוקיו. מה המטרות שלך לאולימפיאדה טוקיו 2021? המטרות שלי לטוקיו 2021 זה אותן מטרות שהיו לקיץ הקרוב, מדליית זהב. את יכולה להביא למדינת ישראל מדליית זהב ראשונה לספורטאית אישה? אני מאוד מקווה. אני מאמינה ש... אם יש לי את השקט של האימונים, ואם אני מרוכזת בספורט, ואני עושה את מה שאני אוהבת, אני לא רואה סיבה שזה לא יקרה.
מטעמן של הגולשות נוי דריאן ומאיה מוריס נמסר, לא במקרה מיד, עם מינוי לי קורזיץ המקצועית ונקיית הכפיים למאמנת לאומית, היא הביאה את נוי למרחק נגיעה ממדליית הזהב באליפות העולם באוסטרליה, שהייתה מקנה לה גם את הכרטיס לאולימפיאדה. קטי, הם אומרים, הסתרחה מאחור בתחרות הזאת עד כאן. התגובה, ואנחנו ממשיכים בענייני ספורט, במסמך ההקלות שמגבש משרד הבריאות. מצוין, ה-15 ביוני כתאריך שבו יחזרו משחקי הכדורגל והכדורסל. יואב בורוביץ', לא מעט מכשולים יש בדרך לפתיחת המשחקים מחדש, כולם נערכים, אבל לא ממש אופטימיים. בוודאי, מיכל, ליגות הכדורגל והכדורסל מנסות ליצור מתווה מול משרד הבריאות לחזרה לפעילות באמצע יוני, אבל משרד הבריאות דורש שקודם כל, כל השחקנים, אנחנו מדברים על מאות רבות של שחקנים, כולם יהיו בבידוד שבועיים, ורק אחרי זה יתחילו להתאמן כמה שבועות, ורק אחרי זה יחזרו לשחק בליגה, והם לא יוכלו לחזור לשחק אם אפילו שחקן אחד נתפס מאובחן כנשא קורונה, ואת זה קבוצות הכדורגל, כמעט כולן, לא מוכנות כרגע לקיים. לגבי קבוצות הכדורסל בכלל, מרבית השחקנים בחול מתאזרחים וזרים, עדיין אנחנו רואים שהמרחק מכאן לבין חזרה לספורט הוא מרחק גדול ביותר, ולא סתם מיכל, מדינות כמו צרפת, בלגיה והולנד כבר הצהירו שם הליגות, אנחנו לא שוות לפעילות. תודה רבה יואב. עכשיו הגענו לתחזית מזג האוויר עם שרון וקסלר. התחזית בחסות חברת שתית בונה לכם בית ישראלי אמיתי וממשיכה בתנופת בנייה ציונית ברחבי הארץ. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! שלום לכם וערב טוב, שבוע חדש אבל שבוע מאוד מגוון, הרבה שינויים במזג האוויר בימים הקרובים. בואו נתחיל קודם כל עם מה שצפוי לנו הלילה הזה. יחסית הטמפרטורות מעט גבוהות, אחרי שהיום נרשמה עלייה של 4-5 מעלות כמעט בכל האזורים, אז הלילה אנחנו מדברים על 10-14 מעלות בערים, 14 לאורך מישור חוף, כך גם בצפון הנגב, באילת הלילה 23 מעלות. מחר ממשיך להיות חם, מאוד דומה למה שהיה לנו היום, אולי בכמה מקומות עלייה מאוד קלה בטמפרטורות, 22-24 מעלות בערים, לאורך מישור חוף 23-26, בצפון הנגב 32 מעלות, באילת מחר 35 מעלות, אבל כל זה משתנה ביום שלישי. מחר אמנם עדיין נוח, אבל יום שלישי ירידה בטמפרטורות, בעיקר בחצי השני של היום, ויתחיל לרדת גשם. בצפון הארץ, במרכזה, יכול להגיע אפילו לדרום, יכול להיות אפילו מלווה בסופות רעמים וברקים. יום רביעי במהלך היום הגשם ייפסק, אבל כבר נרגיש את הירידה הניכרת בטמפרטורות. רק בחמישי ושישי מזג האוויר מתייצב. עד כאן, וערב טוב. התחזית בחסות חברת שתית בונה לכם בית ישראלי אמיתי וממשיכה בתנופת בנייה ציונית ברחבי הארץ. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! אנחנו סיימנו, תודה לרפאל בוסידן על התרגום לשפת הסימנים. ב-11 ורבע תהיה כאן רומי נוימרק עם חדשות הלילה. עכשיו פרק הבכורה בפרויקט התיעודי על אלי כהן. ערב נעים שיהיה לכם, להתראות.